אנחנו נמצאים בימי הכנה לשבת, שבת חזון, שבת תשעה באב. הבטחנו בנביא ונפסק בהלכה שתשעה באב יהיה יום שמחה. כפי שנאמר בפסוק, כה אמר השם לבית יהודה, צום הרביעי וצום החמישי יהיה לששון ולשמחה, והאמת והשלום אהבו. השנה אנחנו זוכים לחגוג את תשעה באב בשבת, כלומר, כמו בזמן הגאולה, כמו שבגאולה תשעה באב יהיה יום טוב ויום שמחה, שנה שחל בשבת, יום שמחה, ואין שום מניעות לסעודה, וכפי שכתוב בהלכה, אפילו סעודת שלמה בשעתו. החודש בו אנו נמצאים נקרא בשם מנחם אב, כי זה חודש שאנחנו מחכים לישועה ולנחמת השם, וכפי שאומרים בתפילה, ברוך אתה השם מנחם ציון ובונה ירושלים. וכפי שנאמר במגילת איכה, שהמשיח, השם המרכזי שלו, הוא מנחם. כפי שנאמר, כי רחק ממני מנחם מישיב נפשי. בחודש הזה אנחנו מחכים לנחמה, שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו על הגלות הארוכה והקשה. והציפייה שאנחנו מצפים לזה, מדברים על זה, מדברים בענייני בית המקדש, לומדים את צורת בית המקדש, מקרבת ומזרזת את הגאולה. בין הדברים הידועים לנו על הגאולה, זה נביא שיבוא לפני הגאולה, ויכין ויבשר לעם ישראל על הגאולה. כפי שהרמב״ם כותב, יעמוד נביא לישראל ליישר ליבם. וזה בעצם אליהו הנביא, זכור לטוב, שאליהו הנביא, לפי איך שמובן מדברי חז"ל, או שהוא יבוא יום לפני ביאת משיח, או ג' ימים, או תקופה מסוימת, או שהוא יבוא יחד עם משיח, הדברים הללו אין ביכולתנו לדעת באופן ודאי באיזה אופן תהיה ביאתו, רק אנחנו יודעים שחלק מהגאולה קשורה עם אליהו הנביא מבשר טוב. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בני ועל אבותם. כלומר, חלק מהגאולה קשורה עם ביאת אליהו. בדיוק מה, איך והאופן נראה בעזרת השם בעינינו בקרוב. אבל אליהו הנביא הוא מרכיב חשוב ביותר בעניין הגאולה. ולכן מנהג ישראל במוצאי שבת להזכיר את אליהו הנביא, מפייטים פיוטים ומזכירים את אליהו הנביא, מכיוון שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, שבת יש דיון אם אליהו יכול לבוא, או לא יכול לבוא, אבל עכשיו, מוצאי שבת, בוודאי שמחכים לו שיבוא לבשר על ביאת המשיח. נדבר קצת היום על אליהו הנביא, כי אנחנו מחכים לביאת משיח, וביאת משיח היא קשורה עם אליהו הנביא. מה התפקיד של אליהו הנביא בגאולה? מה העניין הרוחני של אליהו הנביא? ומה כל אחד מאיתנו יכול לעשות כדי לקרב את אליהו הנביא שיבוא? ראשית כל, אליהו הנביא נקרא אליהו מבשר טוב. כלומר, אליהו הנביא התפקיד שלו לבשר טוב. יהודי שמשתדל להתעסק בבשורות טובות, לבשר ולהתבשר בבשורות טובות, הוא יש לו תכונה טובה שקשורה עם אליהו הנביא, מבשר טוב. נקודה שנייה, אליהו הנביא והשיב לבבות על בנים על ידי בנים. הוא ידבר לנוער, הוא ידבר לצעירים, הוא ידבר לליבם, והצעירים יבואו להורים ויאמרו באופן של ניחומים ופיוס, אנחנו רואים שכל כך טוב הגאולה,
כל כך טוב להתקרב להשם, בואו בעקבותינו. כלומר, הוא ישיב את האבות לצור מחצבתם, להבינו שבשמיים, על ידי הבנים. וישיב לבבות על בנים, על ידי בנים. כלומר, מי שרוצה להתחבר לבחינת אליהו הנביא, מלבד עניין הבשורות הטובות שצריך להשתדל לבשר טוב, עליו להתעסק עם הנוער, עם הצעירים, לדבר לליבם, וכשמדברים ללב של הצעירים, הדברים נכנסים לליבם. כי בדרך הטבע האדם שהוא צעיר, ליבו נקי יותר, והוא יותר פתוח להקשיב, ועדיין לא התלכלך כל כך בזוהמה של עולם הזה החומרי, שהוא יהיה מלא קליפות, כפי שלמדנו בספר התניה, לכן יותר קל לדבר לצעירים, ואיתם אליהו הנביא ידבר. זה נקודה שנייה שמחברת אותנו עם אליהו הנביא. על פי פנימיות העניין, אליהו הנביא יש לו מעלה מיוחדת חשובה מאוד, שקשורה עם ההכנה לביאת המשיח. מבואר בתורת החסידות, בעצם הדברים כבר מובאים גם בקבלה, שיש בעם ישראל נשמות שנקראים בנים, ויש נשמות שנקראים עבדים. מה הכוונה? נשמות שנמצאים מעולם האצילות, שהוא העולם הגבוה, והם זכו לגילוי של נפש, רוח, נשמה, חיה, הם נקראים בנים לקדוש ברוך הוא, והם יכולים לדעת את הקדוש ברוך הוא באופן מפורט, וכפי שכתוב בזוהר הקדוש, אילו הנשמות נקראים בנים אוהבים, וכבן המחפש בגנזי אביו, ויודע את כל סודות ביתו. אילו הנשמות מעולם האצילות שנקראים בנים. אבל, נעידך, ישנם נשמות מעולמות בריאה, יצירה, עשייה, ויש להם רק את בחינת נפש, רוח, נשמה, בגלוי. הנשמות הללו, הם נקראים בשם עבדים. בתוך עולם האצילות עצמו, שהנשמות מעולם האצילות נקראים בשם בנים, וסוף כל סוף כל הנשמות, תחילת המשכתם לעולם הזה הגשמי, זה בעולם האצילות. אבל יש נשמות שרק נקודת המוצא מעולם האצילות, אבל הם בעיקר נתאבו ונוצרו בעולמות בריאה, יצירה, עשייה, והנשמות הללו נקראים בשם עבדים. אותם נשמות שבאים ישירות מעולם האצילות ויורדות כאן למטה, הם נשמות שהם נקראים בנים בהתגלות. בעולם האצילות עצמו, שזה עולם גבוה מאוד, יש נשמות שהם נקראים נשמות של משפיעים. במובן הקבלי זה נקרא נשמות של בחינת מה? ויש נשמות שהן יותר נמוכות בעולם האצילות, הם באים מספירת המלכות, והם נקראים בלשון הקבלה נשמות דבן, בית נון. ככה הם נקראים, נשמות משפיעים ומקבלים. ההבדל בין משה רבינו לאליהו הנביא, משה רבינו ואליהו הנביא, שניהם נשמות מעולם האצילות. אבל משה רבינו הוא נשמה של משפיע בעולם האצילות, נשמה של ביטול מוחלט לאלוקות, מה שאין כן, נשמות של אליהו הנביא, נשמת אליהו הנביא, היא נקראת נשמה של
בן, כלומר נשמה של מקבל בעולם האצילות. אז מי יותר גבוה לכאורה? משה. בתוך עולם האצילות משה רבינו נשמה יותר גבוהה. מה ההבדל בין הנשמות בעולם האצילות היותר גבוהות שנקראים נשמות של משפיעים והנשמות שנקראים יותר מקבלים? בלשון החסידות זה נקרא עובדי השם בנשמתם ועובדי השם בגופם. מה הכוונה? ניקח לדוגמה את משה רבינו, שהוא היה נשמה גבוהה בתוך עולם האצילות. כשמשה רבינו היה כאן למטה, הנשמה שלו העירה אצלו בגלוי, והגוף היה אצלו כתפל. הגוף של משה רבינו לא העלים והסתיר על אור נשמתו לגמרי. עד כדי כך שמשה רבינו יכל לומר, ונתתי מטר ארצכם. הוא כביכול נותן. מי זה הוא? הנשמה שלו שדבוקה עם האין סוף, והגוף לגמרי לא מסתיר, הוא בכוח נשמתו הדבוקה באין סוף, דרכו עובר ההשפעה לעולם. אבל ישנם נשמות בעולם האצילות, שהם קשורים עם ספירת המלכות של עולם האצילות, יש להם שייכות לגוף, הגוף שלהם מסתיר, והם צריכים לתקן את הגוף שלהם, לברר ולתקן את הגוף. העבודה שלהם זה ביטול היש, לבטל ולזכח ולברר את הגוף. לאידך, הנשמות הגבוהות, הם נמצאים בביטול במציאות, כי הנשמה שלהם בגלוי, והגוף בטל לנשמה. בוא נגדיר עוד הפעם, נשמות שהנשמה בגלוי, והגוף בטל לנשמה, הוא כדבר תפל לנשמה, נשמות מעולם האצילות שהן גבוהות מאוד, אבל צריכים לעבוד עם הגוף לברר ולזכח אותו ולרומם אותו ולהגביה את הגוף. הנשמה גבוהה מאוד, אבל יש פה עבודה גם עם הגוף. גם אלו וגם אלו נקראים נשמות של דגים. כלומר, כמו שהדג נמצא במים ולא רוצה לצאת מהמים, ככה הנשמות הללו דבוקים בהשם ולא רוצים להתנתק ממנו. לכן הם נקראים נשמות של דגים, נונה ימה, נשמות גבוהים. אבל בכל אופן יש הבדל. אבל, שימו לב, למרות שנשמת משה רבינו ונשמת רבי שמעון בר יוחאי ונשמת האבות, שהם היו נשמות מעולם האצילות, מהחלק הגבוה בעולם האצילות, לאחר הסתלקותם מהעולם הזה, הם היו זקוקים לקבורה. אפילו משה רבינו, שעליו נאמר עבד השם, פה אל פה אדבר בו, בכל זאת גופו היה צריך לקבורה. לאידך, אליהו הנביא, שהנשמה שלו הייתה מעולם האצילות, אבל ממקום יותר נמוך בעולם האצילות, עלה בגופו בסערה השמיימה. נשאלת השאלה, איך מסתדרים הדברים? משה רבינו והאבות, שהיו נשמות גבוהות יותר, מרכבה לעולם האצילות, הגוף שלהם היה בטל, בתכלית, לאור הנשמה, לאחר סיום תפקידם בעולם הזה, הוזקקו לקבורה. אליהו הנביא, שהנשמה שלו הייתה מעולם האצילות, אבל רק מספירת המלכות, הוא, הגוף שלו עלה בסערה השמיימה. כשנבין את ביור הדברים, נבין מדוע אליהו הנביא הוא מבשר הגאולה, ומה העבודה הנדרשת מאיתנו להתחבר לסוג העבודה של אליהו הנביא, בהמשך לזה שהוא זכה שגופו עלה בסערה השמיימה.
הזכרנו שההגדרה עובדי השם בנשמתם, עובדי השם בגופם. משה רבינו, שהיה כל כולו בטל להשם, כפי שהוא אמר, אנוכי עומד בין השם וביניכם, או רבי שמעון בר יוחאי שאמר על עצמו, בחת כתירה התקטרנה, אני מאוחד עם הקדוש ברוך הוא בתכלית, אני רק סימן על הקדוש ברוך הוא בעולם, הביטול שלו היה בעולם באופן כזה שהוא לא היה צריך לזכח את החומר, אלא לכתחילה הנשמה העירה והגוף לא היה לו בכלל מציאות. כלומר, הוא כל הזמן היה עסוק בהשגה, בהתבוננות, בדביקות אמיתית בהשם, במילא הגוף לא תפס מקום. אליהו הנביא, הוא עבד ובירר עם הגוף. הוא זיכך את הגוף שלו. ומכיוון שאליהו הנביא הוא הסמל של בירור וזיכוך הגוף, לכן יש לו מעלה נפלאה שהוא יכול לעלות בסערה השמיימה. כלומר, המצב של משה רבינו, שמשה רבינו, הנשמה העירה, והגוף לא היה לו נתינת מקום בכלל, אלא הגוף היה בטל לגמרי לרצון השם, זו מעלה נפלאה. אבל עדיין גוף כזה, שכל כולו בטל, אבל לא היה עבודה עם הגוף בעצמו לברר ולזכח את הגוף, עדיין הגוף דורש קבורה. לאידך אליהו הנביא, שהעבודה שלו היה בתוך המציאות עצמה, לברר ולזכח, הוא זכה לעלות בגופו למעלה. אני רוצה לצטט את דברי אדמור הזקן, שמתעכב על עניין זה. יש הפרש בין משה ואליהו. אליהו היה מלאך ממש, גם ביותו בגוף גשמי, שהרי היה טס באוויר ממדינה למדינה. כמו שכתוב, רוח השם ישעך. רגע אחד הוא היה בצרפתה, של האישה הצרפתית, ורגע אחד השם נסע אותו למקום אחר. כמו שמלאך טס באוויר העולם ברגע אחד, אליהו היה פורח ממקום למקום, כפי שהגמרא אומרת את ההבדל בינו למלאך מיכאל. אבל בעצם כאן בעולם הזה הוא התנהג כמלאך. גם הלבושים הגשמיים של אליהו הנביא מראים שהגוף שלו היה שונה משאר בני אדם. כמו שמתואר בנביא איזה לבושים אליהו הנביא לבש, אדרת ואזור אור במותניו, כלומר שראו את אליהו הנביא, ראו שיש פה אדם שזיכך את הגוף שלו עד שיכל לפרוח ולטוס באוויר. זה שהיו צדיקים כמו האבות, משה ואהרון, ולא זכו שגופם יפרח באוויר, למרות שהם היו בביטול במציאות להשם, כפי שהפסוק אומר, ונחנו מה? זה לא ייפלא, מכיוון שהם היו במעלה נפלאה מצד נשמתם. אבל עדיין אליהו הנביא, למרות שהוא היה נמוך יותר במדרגה ממשה רבינו ואהרון, אבל זה שהוא בירר וזיכך את הגוף, היה לו ביכולת בירור וזיכוך הגוף לטוס ממקום למקום ולעלות בסערה השמיימה. הנה אנחנו רואים דבר מעניין, שיכול להיות דבר שהוא נמוך יותר, נשמה שמעולם האצילות היא מדרגה נמוכה יותר, אבל מכיוון שהיא התעסקה עם בירור וזיכוך הגוף, וזה היה השליחות שלה האלוקית, זכתה לעלות בסערה השמיימה. כתוב בזוהר הקדוש, שרבי שמעון בר יוחאי היה שולח את אליהו הנביא לשליחויות. כלומר, שרבי שמעון היה יותר מעלה מאליהו הנביא. ואליהו הנביא אמר לרבי שמעון, תדע, המילים שלי כתובים רק במקום אחד. המילים שלך חקוקים למעלה ולמטה. כלומר, אליהו הנביא הסביר לרשבי שדבריו יותר עוצמתיים מדברי אליהו הנביא. ועם כל זה,
אליהו הנביא עלה בסערה השמיימה, כי העבודה שלו היה לברר את המציאות הגשמית, ומכיוון שהוא בירר את המציאות הגשמית, שהוא היה כאן בגופו, הוא היה כמלאך ממש. אדמור הזקן מביא לזה משל גשמי. איך יכול להיות שיש דבר שהוא במדרגה נמוכה יותר, ובכל זאת יש לו מעלה יתרה? בנביא כתוב שלעתיד לבוא יהיה רועים ונסיכים. אליהו הנביא הוא מהנסיכים, ומשה רבינו הוא מהרועים. רואה הוא זה שמלמד, מפרנס, מסביר. שכל. אליהו הנביא היה נסיך, משמונה נסיכי אדם. הרועים לגבי הנסיכים, הרועים הם בדרגה פנימית. הם מלמדים. הנסיכים הם יותר במעמד רוחני גבוה, רואים אותם ומתרשמים מהם. אבל יש מעלה נפלאה בנסיכים יותר מהרועים. למרות שהנסיכים נקראים דרגה חיצונית לגבי הרועים שמפרנסים באמצעות לימוד והבנה והשגה. מביא אדמור הזקן משל על זה. כמו שאנחנו רואים שבכל דבר בעולם יש פנימיות וחיצוניות. בדרך כלל איפה צריכים ללכת? לחלק הפנימי. זה בכלל הבחנה בחיים, שניגשים לדבר, ניגשים באופן הפנימי או באופן החיצוני. ישנם אנשים שיכולים לחיות בעולם עשרות שנים, להסתכל על העולם ועל המציאות באופן חיצוני. האדם יש ביכולתו להסתכל באופן פנימי על הדברים. והאדם מתחיל להיות אדם שהוא מסתכל על הדברים באופן פנימי. שטחיות זה דבר שלילי לחלוטין. כשאדם מתרגל להיות שטחי, הוא מסתכל על דברים באופן שטחי, והוא לא מצליח לראות את המציאות לאשורה. בלשון העולם אין לו הבנת הנקרא באופן נכון. הבנת הנקרא, לראות את הדברים באופן פנימי ואמיתי, זה דבר שצריכים לעבוד על זה. כל פעם שמתייחסים לדבר, האם להתייחס באופן פנימי או באופן חיצוני. ראיתי מערב מכתב, באגרות קודש, חלק י"ט, עמוד ש"ט, הרבי מדבר על החיסרון של השטחיות. אצטט את הלשון, תכונת השטחיות רעה היא ביותר, שהרי יש בה גירעון אפילו לגבי היעדר הידיעה. מכיוון שתופסים את העניין לפעמים הכי קרובות שלא לאמיתתו ומסלפים אותו. עד כאן ציטוט. עדיף לפעמים לא לדעת כלום מאשר לדעת באופן שטחי. כי שיודעים באופן שטחי, אתה בונה בניינים, מסלף דברים לא נכונים. מי שלא יודע, לא יודע. אדם שנדמה לו שהוא יודע, כי הוא שמע שורות ולא הבין את השורות ולא יתעמק בדברים כדי צורכם ואין לו את התמונה הכוללת של העניין, הוא יכול לסלף הרבה יותר מאשר אדם שלא יודע לגמרי. ולכן לפעמים עדיף לא לומר למישהו דבר שהוא יקבל את זה באופן שטחי וחיצוני, או שאתה לומד דבר באופן שטחי, זה גרוע יותר מאשר היעדר הידיעה. זה דבר שראוי להתבונן בזה. כי אנחנו רואים הרבה פעמים אנשים נתפסים למילים, ככה נאמר, ככה נאמר, והוא לא מבין את תוכן הדברים לעמוקם. וזה רעה ביותר העניין הזה של השטחיות והחיצוניות. נחזור כאן לדברי אדמור הזקן. כל דבר בעולם יש בו פנימיות וחיצוניות. אין ארוך כלל חיצוניות לגבי הפנימיות. החיצוניות זה חיצוני, הפנימי זה משהו אחר. כמשל פרי האגוז בקליפתו, הוא כעלה לפרי. מה זה העלה לגבי הפרי, הקליפה לגבי האגוז? כלומר, אדם תמיד צריך להסתכל בפנים, אבל
שימו לב, לפעמים יש מעלה במשהו חיצוני עוד יותר מהמשהו הפנימי בנקודה מסוימת. לעלים של הפרי יש מעלה שהם מגינים ושומרים על הפרי יותר מהפרי בעצמו. קליטת הפרי יש תכונות וויטמינים מסוימים שיש בחלק החיצוני שאין גם בפרי. בוודאי הפרי הוא פרי, והעיקר הוא הפרי. אבל בכל זאת יש מעלה מסוימת בעלים. העלים שומרים על הפירות. אילולי העלים הפירות לא ישמרו. הגמרא אומרת למה צריכים לבקש רחמים על פשוטי העם? כי בזכותם מתקיימים התלמידי חכמים. והגמרא מביאה משל, אילמה לאית עליה לא יקאי מאית כלה. אם לא ישמרו העלים כדרוש, האשכולות גם יפלו. כלומר, למרות שהדבר הוא חיצוני, אבל יש לו גם הגנה מסוימת, ויש לו נקודות שאין גם בחלק הפנימי. בענייננו, אמרנו שבתוך עולם האצילות, משה רבינו זה נשמה גבוהה מאוד, אליהו זה נשמה גבוהה, אבל פחות ממשה רבינו. אבל יש לאליהו מעלה, מכיוון שהוא מהבחינה החיצונית של העולם האצילות, הוא יכול להתלבש בלבושים ולהתגלות כאן למטה. אור פנימי שיורד כאן למטה, או שהוא מצטמצם והתחתונים לא יכולים לקבל אותו איך שהוא, או שהוא יורד איך שהוא והוא מבטל את מציאות הנבראים. כלומר, דבר שהוא פנימי, או שהוא מסתתר ואתה לא מקבל את החלק האורגינל שלו, או שהוא בא איך שהוא ואז אתה לא יכול להיות, כי הוא מגיע עם כל העוצמה. לפעמים שמישהו מגיע עם לבוש חיצוני, דווקא בגלל הלבוש החיצוני שלו, הוא יכול להגיע למטה-מטה. דוגמה, מישהו אומר משל, יש אדם חכם, מעמיק, הוא יכול לדבר רעיונות עמוקים, אבל אין לו את האפשרות להמשיל את הדברים ולהמחיש אותם עם סיפורים ודוגמאות. יש אדם שהוא לא כזה חכם, אבל כשהוא שומע רעיון, הוא יודע להגיד משל וסיפור והברקה ומילתא דבדיחותא, ולקחת את אותו רעיון נפלא גבוה ולהלביש אותו אצל מי שצריך לקבל את הרעיון. מי יותר עמוק, מי יותר גבוה, מי יותר נעלה, זה שיש ביכולתו לומר דברים עמוקים. אבל יש מעלה למי שיודע לומר משל, דימוי, סיפור, ולהלביש את זה בלבוש חיצוני, שעל ידי זה הוא מעביר את זה לשומעים. בלשון החסידות, שימו לב, הנמשל יותר גבוה מהמשל בעין ארוך, אבל השורש של המשל יותר גבוה מהנמשל. הנמשל בעצמו בוודאי שהוא יותר מהמשל. יש את התוכן ויש את הלבוש. אבל השורש של התוכן, של הלבוש, השורש של המשל, מגיע ממקום יותר גבוה. אם יש ביכולת האדם לומר משלים על רעיון עמוק, זאת אומרת שהמשל הזה מגיע ממקום גבוה מאוד, ולכן הוא יכול להסביר את זה גם לילדים קטנים. יש אנשים מאוד מרוממים, הם לא יכולים להשפיל את עצמם ללמד ילדים בתלמוד תורה בגילאי 7, 8, 9. מדוע? כי הם באמת מאוד גבוהים. אין להם יכולת לרדת. לאידך ישנם אנשים שהם לגמרי לא גבוהים ברמה הזו, אבל יש להם את יכולת ההמחשה וההסבר לקחת דבר ולהפשיט אותו ולהלביש אותו שיבינו אותו. בוודאי שהאדם המיוחד הוא יותר גבוה, אבל השני מצד החיצוניות שלו, שיש לו את יכולת ההסברה במשלים, בדוגמאות, השורש של המשלים שלו יותר גבוה. זה ההבדל בין משה לאליהו. משה רבינו היה מדרגה גבוהה מאוד, פנימיות של הפנימיות, ולכן משה רבינו היה יותר גבוה מאליהו הנביא. אבל את הנקודה הזאת להתלבש עם לבושים בחיצוניות, ולרדת להלביש את הדברים שיובנו, לברר את החלק הגשמי ואת החלק של המשל, זה היה לאליהו יותר. המדרש אומר, כל מה שאירע למשה בהר סיני,
נראה לאליהו בהר חורב. אליהו מם יום לא אכל, וגם משה רבינו לא אכל. על משה רבינו נגלה עליו השם בהר סיני, גם על משה על אליהו, אבל אצל משה רבינו הכל היה בקשר פנימי ונשמתי. אצל אליהו זה היה גם בחיצוניות. נמצא מסיים אדמור הזקן, מאמרי אדמור הזקן תפקוף סמכי, שיש לפעמים מעלה בחיצוניות שהיא יכולה להתלבש למטה מאוד מה שהפנימיות לא יכולה. ולכן מובן שהשורש של החיצוניות אצל אליהו הנביא היה יותר גבוה מהפנימיות. ולכן הוא נשלח להרבה שליחויות. יש אנשים גבוהים שלא יכולים לרדת לכל שליחות. אליהו הנביא נשלח לשליחויות פעם כסוחר, פעם כאדם, פעם במלאך. כי מי שיכול להתלבש בלבושים, זאת אומרת השורש שלו מאוד גבוה, הוא יכול לפשוט צורה, להלביש צורה. משה רבינו היה תמיד באוהל מועד, הוא לא הלך לשליחויות. השליחות של אליהו הנביא, שהוא עוזר לתנאים ולאמוראים, וכל פעם רואים אותו במקום אחר, זאת אומרת, יש לו את היכולת להלביש את עצמו בצורה חיצונית, באופנים מסוימים, כדי לעזור לכל אחד. יש לו את היכולת ההלבשה באופן החיצוני, בכל עולם ועולם, לפי עניינו. כלומר, אנחנו רואים מכאן שיכול להיות התלבשות חיצונית שבשורש זה יותר גבוה. עד כאן בקצרה מה שמבואר בחסידות על ההבדל הנשמתי בין משה לאליהו. לפי זה מובן, מדוע משה רבינו שהתעסק עם הנשמה שלו, וזה היה השליחות שלו, גופו היה זקוק לקבורה, כי העבודה שלו בעולם היה גילוי הנשמה, והגוף היה עומד על עמדו בביטול מוחלט, אבל לא היה פה עבודה עם הגוף, כי זה לא היה השליחות של משה. משה רבינו זה עובדי השם בנשמתם. לאידך אליהו הנביא, שהוא היה שיא השלימות של בירור החלק החיצוני, זכה עד כדי כך לברר שיכל בגופו לעלות בסערה השמיים. זה המעלה של אליהו הנביא. עד כאן ביור הדברים. מה זה קשור איתנו ואיך זה קשור לגאולה? ולמה אליהו הוא המבשר של הגאולה? מהי ההכנה לגאולה? ההכנה לגאולה זה בירור וזיחוך הגשם. ההכנה לגאולה זה בירור וזיחוך החלק הגשמי. רק בשביל גילוי אור הנשמה, הנשמה הייתה בעולם העליון. בעולם העליון היא הייתה מהירה יותר. מדוע הנשמה יורדת כאן לעולם הזה? בשביל לעבוד ולברר ולזכך את הגוף. וכל ההכנה לגאולה זה להכין את העולם הגשמי. את הדומם, צומח, חי, מדבר, את הגוף, את הנפש הטבעית, את הנפש הבעמית, זה העבודה, בירור וזיחוך הגוף. ולכן עיקר העבודה שהיא הכנה לגאולה, זה סוג העבודה של אליהו הנביא. אלא מה? שאם לא יהיה לנו את האור של משה רבינו, שיעיר לנו מהמקום העוצמתי שהוא נמצא, שהנשמה שלו נמצאת בהתגלות ממש, לא נדע את מה צריכים להעיר ואיך להעיר. אבל מהי סוג העבודה שצריכים לעשות כהכנה לגאולה? בעיקר בירור וזיחוך הגוף. עד שבגאולה כל הגופות שלנו כולם יהיו מבוררים ומזוכחים כמו הגוף של אליהו הנביא. זה כבר יקרה בתהליך של הגאולה, שהגוף יתברר ויזדחך, שכל הגופות יהיו מבוררים ומזוכחים כמו אדם הראשון לפני החטא ועוד יותר מזה. זה חלק מהעבודה של ימות המשיח. אבל ההכנה לקראת זה, זה בירור וזיחוך הגוף. כשאנחנו מסתכלים על משה רבינו, מהי העבודה של משה? משה רבינו עניינו היה גילוי אור. משה רבינו הביא את התורה, לימד את עם ישראל. התורה היא נקראת תורת אור. האור של התורה דוחה את החושך. מעט אור דוחה הרבה מן החושך, מאליו וממילא. התורה שמשה רבינו לא מתעסקת עם החושך, היא מאירה והחושך נדחה. אליהו הנביא, בעל דרך זה פנחס, שפנחס זה אליהו, הוא התעסק לעורר את עם ישראל לתשובה מצד הגוף.
העבודה של אליהו הנביא והעבודה של פנחס זה מצד הגוף. מה מעלה בזה על זה? שמתעוררים מצד גילוי אור עליון, זה בעיקר נוגע לנשמה. זה לא חודר לגוף. הנשמה משפיעה על הגוף, אבל הגוף לא נעשה מואר מצד עצמו. הגוף מקבל את האור, אבל הוא לא נהפך להיות שותף. אבל שעובדים עם בירור וזיכוך הגוף, בירור המידות, בירור היסרים, תיקון הגוף ותיקון הנפש הטבעית, זה העבודה שמבררת ומכינה מלמטה למעלה. ולכן אצל פנחס אנחנו רואים תנועה של מסירות נפש מצד הגוף. משה רבנו לימד תורה, שפנחס ראה שעם ישראל מתבלבלים, הוא הלך בגופו וסיכן את עצמו כדי להציל את עם ישראל. משה רבינו באותם רגעים נתעלמה ממנו הלכה. מי לקח את האחריות על הגופות של עם ישראל ולעשות סיום לאותו דבר? פנחס ואליהו. מכיוון שהעבודה שלהם זה להתעסק עם הגוף ולברר ולזכח את הגוף. לשון החסידות, שהעבודה היא רק מלמעלה למטה, כלומר בבחינה של משה רבינו, נכון שהגוף נהיה מואר, אבל הוא לא מזדחך. יש הבדל בין מואר למזדחך. הגוף מואר. אתה מביא אור על מקום חשוך, זה נהיה מואר. כשאתה ניגש למקום החשוך ואתה מנקה אותו, מבריק אותו, עד שהוא נהפך לדבר נוצץ, זה משהו אחר לגמרי. העבודה שמכינה אותנו לקראת הגאולה, זה לא רק עבודה להאיר את החושך, אלא לברר ולזכח, להפוך את החלק המטה, את החלק של אדם שיהיה נוצץ. ולכן אנחנו רואים שאחרי מתן תורה היו דברים בלתי רצויים, כי העבודה הייתה רק באופן של המשכת אור מלמעלה. העבודה שלנו בזמן הגלות, כדי שהגאולה תהיה נצחית, זה לזכח את המטה. שזה לא יהיה משהו חד פעמי, אלא עוד פעם ועוד פעם בירור פנימי בתוך המציאות, כדי לברר. אדם צריך, זה נקרא עבודה פנימית של בירור הגוף והחלק הגשמי, כדי שהוא יהפוך להיות כלי. בגאולה אחרי הבירור של הגוף, אז יהיה כבר רק התגלות אור הנשמה. אחרי הבירור של הגוף, ודאי שאז יראו את המעלה של נשמות ישראל. זה כבר אחרי שישלימו את העבודה של אליהו, את העבודה של בירור וזיכוך הגוף, אז יגיעו למצב שהנשמה תהיה מוארה, והגוף יהיה כבר מזוכח בתכלית, ואז עוד פעם נראה את האור אינסוף. מה זה אומר לנו בעבודה הפרטית? צריך לתרגם את זה בעברית פשוטה לחיי היום-יום. אמרנו, פנחה אליהו הנביא מבשר טוב. אמרנו, אליהו הנביא והשיב לבבות על בנים התעסקות עם הנוער, עם הכוחות הצעירים שבתוכנו. והדבר העיקרי של אליהו הנביא זה בירור וזיכוך החלק הגשמי. יש כאלו שמתעסקים רק בתורה ותפילה. הם לא מתמסרים לעבודה להחדיר קדושה גם בגוף וגם בנפש הבאמית. גם אצל עצמם שהם דואגים לענייני הגוף, עדיין הם נשארים הכל בדלת אמות שלהם. העבודה הזאת היא לא ברת קיום. אם רוצים שהדבר יהיה עם קיום ותוקף, לא מספיק להתעסק עם ענייני הנשמה, ולא מספיק להתעסק רק עם תורה ותפילה, ולא מספיק להתעסק רק עם עצמך. אתה צריך להתעסק גם עם העולם וגם עם הזולת, זה לא יוריד אותך, זה יעלה אותך. כי כל פעם שתיקח מישהו מהחוץ, וכל פעם שתתעסק עם דבר שהוא לא מואר, ותברר אותו ותזכח אותו, מלבד שגרמת נחת רוח למעלה, על ידי זה אתה תתרומם פי כמה וכמה. כי כאשר האדם שרוי רק בדלת דמות שלו, גם אם נדמה לו שהוא מושלם, ברגע של מבחן, שהוא נקלע לאיזה מקום שהוא מתעסק עם העולם, הוא יכול להידרדר למטה-מטה. כי הוא רק מאיר, הוא לא הופך את הדבר. לכן היהודי צריך להתעסק עם ענייני הנשמה. זה נקרא עבודה של בחינת פנים. זה העבודה בסגנון של משה רבינו. זה העבודה של עובדי השם לשמתם. אבל כל אחד מאיתנו צריך לעבוד גם בסגנון של אליהו הנביא. מה זה הסגנון של אליהו הנביא? להתעסק עם עצמו ועם הגוף ועם החוץ.
כדי לברר ולזכח את הדבר מצד עצמו. כל מעשיך לשם שמיים ובכל דרכיך דהו. והעבודה הזאת היא לא פשוטה, אבל זה עבודה שמביא לגאולה שלמה. כי כל זמן שאתה מאיר ולא גואל את המקום האישי שלך, אלא רק אתה מתעסק עם אור מלמעלה, ואתה לא עושה עבודה פנימית שבאה על ידי התבוננות ובירור וזיכוך, הגאולה מגיעה רק לנשמה, היא לא מגיעה למציאות של העולם. הגאולה צריכה להגיע גם לגוף וגם לחלק הגשמי של העולם. את זה אנחנו לומדים מאליהו הנביא. כנו קינאתי להשם. אליהו הנביא זה שנלחם עם נביאי הבעל. אליהו הנביא זה פנחס שבא כאן לגרום שלא יהיה מחיצה בין ישראל לאביהם שבשמיים. ולכן אליהו הנביא בא לברית מילה. ברית מילה זה מצווה גשמית. יש הרבה מצוות רוחניות. למה אליהו הנביא לא מגיע למצווה שיהודי מתפלל באמצע 18 בדבקות, שאז אליהו הנביא יגיע? לא, הוא מגיע לברית מילה. כי ברית מילה הפירוש בירור וזיכוך הגוף. עושים מצווה עם הגוף, שמסירים את העורלה, ועל ידי זה נעשה בירור בגוף הגשמי. הגוף הגשמי נהיה בו עניין של קדושה. כאן אליהו הנביא מגיע. הוא מגיע בנקודה הזאת להראות שזה העבודה והכנה לגאולה. לפי זה נבין מדוע אליהו מגיע עם משיח והכנה למשיח. כי כל המציאות של העבודה של אליהו הנביא, משיח הרי זה נשמת משה רבינו. משה גואל ראשון וגואל אחרון. עניינו תורה. אבל הגילוי אור של משיח צריך שיהיה איזה הכנה לפני זה של העבודה של אליהו הנביא, בירור וזיכוך הגוף. השילוב הזה שיש פה הכנה של הכלי, שזה העבודה של אליהו הנביא, יחד עם זה, זה הכנה לגילוי אור של תורתו של משיח, זה הגאולה השלמה. כפי שכתוב בפסוק אם, כל מקום שכתוב אם, כתוב במפרשים, שאם זה ראשי תיבות, אליהו משיח. קדוש ברוך אומר, אני רוצה לשלוח את האם, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שישלח את אליהו ומשיח. בירור הגשמיות והשפעה רוחנית מלמעלה, ואז ואת הבנים תיקח לך, הגאולה השלמה במהרה בימינו.